מפעילים את בנטלי ויואר, בוחרים את הקובץ לעריכה, ניגשים לפרינט, בוחרים create meta file, הולכים לכפתור הזה פה, לוחצים על, מוודאים שאין צ'ק ליד line weights, אוקיי? לוחצים על print, משנים את הסיומת של הקובץ שאנחנו רוצים לשמור ל-EMF, במקרה שלי כבר יש אחד, אז אמרתי לו שיעשה overwrite. פותחים את ויזיו, נפתח את הקובץ שהרגע שמרנו, נעשה דבר ראשון, ungroup, זה תהליך שלוקח קצת זמן, בינתיים אפשר לעשות כל מיני דברים אחרים, כמו לחמם מים לקפה, או להסתכל לצדדים, קצת לנמנם. לוקח הרבה זמן, יש המון אלמנטים. ואז כשזה נגמר, נעשה Select All. ונשנה את עובייי הקווים למינימום. למרות שזה כבר נראה שזה בחור, לוחצים על זה עוד הפעם, כדי באמת לוודא שזה הדק ביותר. שים לב שעכשיו אנחנו עושים קליק כדי לבטל את הבחירה, ובאמת הקווים דקים. אפשר לעשות עוד כל מיני מניפולציות, לדוגמה, לשנות את כל הקווים לשחור, לא בטוח שזה משהו שרוצים לעשות, אבל זה אפשרי. זהו.